מה הולך יוטיוב, אני חיים כהן. בדיוק עכשיו פרסמתי באינסטגרם ובפייסבוק, בזמן שהסרטון הזה מוקלט, שני סרטונים שרציתי לעשות והתלבטתי, אז עשיתי סקר קטן וביקשתם, שאלתי בעצם אם אתם רוצים סרטון אחד או על בגרות, האם צריך לעשות אותה, אם כן, למה, ואם לא, למה. והסרטון השני זה בעצם סרטון שאומר איך אתה יכול לעשות כסף מבלי לעבוד בשביל מישהו ומבלי לעשות את כל המסלול הרגיל של אוניברסיטה ועכשיו להיות שכיר עד גיל 60 ומשהו. ומה שהצביעו זה סרטון מספר 1 על בגרות. בסרטון הזה אחדר לכם את הנקודת מבט שלי על בגרות, למה צריך לעשות אותה, אם צריך לעשות אותה, והרבה מכם שאתם צעירים, זה מאוד מאוד חשוב שתקשיבו לסרטון הזה, זה יהיה שווה לכם הרבה מאוד בשנים הקרובות, ואני האמת שמח שצעירים מקשיבים לסרטון הזה, כי הוא מאוד מאוד חשוב. ואם אתה אחד שכרגע מתלבט האם להשקיע בלימודים שלך או לא, אז זה עוד יותר חשוב. אוקיי, הייתי אתמול בגבעתיים בקניון, ובא אליי בחור צעיר שאמר לי שהוא קורא את המאמרים והכתבות שלי, שם אני מדבר הרבה על לייפסטייל, כסף, מוטיבציה ואיך באמת ליצור לעצמך את החיים שאתה רוצה לחיות אותם, ואמר לי שהוא סיים בגרות אבל היה לו ממש ממש קשה כי הוא ממש לא התעניין בזה והוא לא רצה לעשות את זה. מה שאמרתי לו זה מה שאני אגיד, זה השורה התחתונה בעצם של הסרטון. לדעתי כולם צריכים לעשות בגרות, אוקיי? גם אם אתה ממש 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 אנטי לימודים, אנטי שכירות, אנטי להיות שכיר, אנטי להיות בפסיכומטרי באוניברסיטה ולעשות תואר, כולם לדעתי צריכים לעשות בגרות, ואני אסביר למה. אז קודם כל אני אגיד מההתחלה אני אגיד שאני מחזיק את המצלמה עכשיו באוויר והיא מאוד כבדה ואני בשמש, אז אם המצלמה רועדת או שאני כל הזמן זז, זה בגלל זה. הבגרות והלימודים בבית ספר לא ייתנו לכם הרבה מבחינת ידע של חומר, זאת אומרת ידע או כלים לחיים עצמם, הם לא ייתנו לכם הרבה. ללמוד היסטוריה ותנ"ך לא ייתן לכם הרבה לעשות נגיד כסף, אוקיי? זה לא ייתן לכם להיות יותר ביטחון עצמי, יותר משמעת, זה לא ייתן לכם את זה. מה שזה כן ייתן לכם, זה ייתן לכם תעודת בגרות. ולמה צריך תעודת בגרות? כי אתה כרגע צעיר, ואתה לא יודע מה אתה רוצה עדיין לעשות. אולי אתה תרצה בעוד 5 שנים להיות רופא, אולי אתה תרצה להיות עורך דין, אולי אתה תרצה להיות מישהו ולעסוק במשהו שדורש ממך תעודת בגרות. זאת אומרת, כדי להיות עורך דין לדוגמה אתה צריך הסמכה, וכדי לקבל הסמכה אתה צריך תעודת בגרות כדי להתחיל ללמוד. ואז מה שהרבה עושים זה משלימים בגרויות, שזה לדעתי הדבר הכי נוראי על האדמות, להשלים בגרויות. זה גם להוציא אלפי שקלים, לא עשרות אלפי שקלים, וגם לטחון עכשיו שעות על מתמטיקה וכל הדברים שלא השלמת בגיל 20, 21, 22, 23. זה פשוט נוראי. ואתה לא רוצה את זה, אתה לא רוצה לעשות את זה לעצמך. מה שאתה כן רוצה, אתה רוצה שיהיה לך תעודת בגרות ביד, גם אם זה לא הציונים הכי טובים שיש, תעודת בגרות ביד למקרה שאי פעם אתה תצטרך רישיון או תעודה לעשות את מה שאתה רוצה לעשות, אוקיי? גם להיות מאמן כושר לדוגמה, אתה צריך תעודה, אוקיי? לדעתי הלימודים של מדריך כושר ומאמן כושר הם מאוד מאוד זניחים, הם מאוד לא עמוקים מספיק, הם לא באמת נותנים למאמן כושר הממוצע לעשות, לקחת באמת בן אדם ולעשות לו שינוי. אבל גם לדוגמה, בשביל להיות מאמן אתה צריך תעודה להיות מאמן, וכדי לקבל את התעודה להיות מאמן אתה צריך תעודה בגרות, אוקיי? ככה העולם עובד. זה לא כיף, אנחנו לא אוהבים את זה, אבל אתה לא יודע מה אתה תצא לעשות בעוד 5 שנים. אתה כן רוצה שיהיה לך את הבסיס, הבסיס הוא בגרות, כי כמעט כל מקצוע דורש ממך. עכשיו, זה לא אומר שאתה הולך להיות שכיר, זה לא אומר להיות שאתה הולך להיות באוניברסיטה, אבל אתה באמת לא רוצה לגלות שבעוד 5 שנים אתה אוהב לעשות משהו, וכדי לעשות את זה אתה צריך תעודה או רישיון, ואם לא יתבעו אותך, אוקיי? זה למה כן צריך לעשות תעודת בגרות וכן להשקיע בלימודים. עכשיו, אם אתה כן מצטיין וכן כן תצליח בבגרויות שלך וכן תגיע לציונים טובים וכן תגיע לתעודת בגרות, מה שזה ייתן לך, זה ייתן לך
כלי שהוא איכשהו כן קשור למשמעת עצמית, כמובן, כי זה ייתן לך את היכולת לשבת ולעשות את מה שאתה לא רוצה לעשות, כשאתה יודע שזה ייתן לך את התוצאות לטווח הרחוק, שזה תעודת בגרות, אוקיי? והרבה מאוד, הרבה מאוד מההצלחה שתהיה לך בחיים היא מורכבת המון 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 ממשמעת עצמית, ואם אין לך את המשמעת העצמית אתה לא יכול להיות מצליח. אני כבר מדבר על זה בבלוג שלי כל הזמן, סורי. אם אין לך את המשמעת העצמית אתה לא תוכל להצליח בעולם. עכשיו כתבתי כתבה שנקראת, איך קראתי לה? איך באמת עושים הרבה כסף, איך באמת עושים כסף והרבה ממנו השיעור שלא מלמדים אותך בבית ספר. ומה שזה ייתן לך לשבת ללמוד, לפתוח את הספר, לשים את הפלאפון בצד, ייתן לך יכולת פוקוס, יכול להתפקס על דברים חשובים. כי לא משנה איזה עסק יהיה לך או איזה מקור הכנסה יהיה לך, הוא דורש ממך הרבה פוקוס, הוא ידרוש ממך לשבת ולעשות דברים שלפעמים לא בא לך לעשות. לא תמיד יהיה בא לך לעשות את הדברים שאתה רוצה לעשות כדי לפתח את העסק שלך, כדי ליצור מוצר חדש, להשקיע באמזון, להשקיע באי-ביי, להשקיע במוצר כזה או אחר, להשקיע בסטארט-אפ. יש דברים שלא בא לך לעשות, ואתה צריך שתהיה לך את היכולת בתור בן אדם, שאתה יכול להגיד לעצמך, טוב, לא בא לי לעשות את זה, אני יודע שאני צריך לעשות את זה כדי שבעתיד זה ייתן לי תמורה גדולה יותר, אני יכול לעשות את זה עכשיו. ורוב האנשים היום עם כדורים ו-ADD ואין להם יכולת להתרכז, אין להם את זה, לא יהיה להם את זה גם בעתיד. אני לא יודע באמת, אני לא יכול לצפות מה יקרה בעוד כמה שנים, במיוחד בישראל, עם המצב של החינוך והילדים היום, וזה שכל פעם שילד לא מתרכז בכיתה נותנים לו כדור, במקום להגיד לו, תשמע, אנחנו מבינים שזה לא מעניין לך את הביצה, השיעור תנ"ך הזה, אוקיי? אבל זה חשוב לך כי, אוקיי? התופעת קשב וריכוז זה השקר הכי גדול שיש בשנת 2000, משנת 2000, זה פשוט הדבר הכי נוראי שיש. לא רק שהילדים חיים על כדורים, אלא הילדים חושבים שיש להם גם בעיה, והילדים לא מבינים שאין להם שום בעיה. אין דבר כזה הפרעת קשב וריכוז, יש הפרעת קשב אין לי ריכוז אליך או אלייך המורה, אבל זה לא נושא אחר. בגדול אתה רוצה שתהיה לך משמעת, אתה רוצה לקום בבוקר ולהיות מסוגל ללמוד למבחן גם כשלא בא לך, כי בעתיד היכולת הזאת שפיתחת, המשמעת העצמית, תשתלם לך בגדול. עכשיו דבר נוסף ואחרון, מי שמקשיב לסרטון הזה בגיל 14, 15, 16, אפילו 13, אוקיי, זה ברכה בשבילכם. כי במקום שעתיים במחשב, שעתיים על המחשב ביום, או אפילו בשבוע, קחו ספר, אוקיי? קחו ספר, קחו איזה קורס, תתחילו ללמוד על הדברים שבאמת צריך ללמוד אותם בגיל 25, בגיל 30, שבאמת צריך אותם. הרבה מאוד צעירים פשוט חיים כמו זומבים עד שמישהו נותן להם כפה. אז הם מוסלים את כל המסלול של התיכון, הולכים לצבא, עושים פסיכומטרי, טסים לחול, סליחה, עושים פסיכומטרי, עושים אוניברסיטה. והם לא עוצרים רגע לשאול, רגע, איזה כלים אני צריך כדי להתמודד עם העולם? והם מחכים שמישהו יגיד להם, אז אני אגיד לכם עכשיו. בשביל להצליח אחרי הצבא שלכם, אחרי הפסיכומטרי, לא משנה מה תעשו, אתם צריכים כלים, אתם צריכים לדעת מה זה כסף, איך מתנהלים כסף, מה זה עסק מצליח, מה מפריד בין... ויש ספרים על כל הדברים האלה. אם אין לכם משמעת עצמית, תקראו ספר על משמעת עצמית פעם בשבוע. לא משנה מה, תכניסו למוח שלכם מידע חשוב כבר עכשיו. אז במקום שעתיים במחשב, במקום שעתיים על הטלוויזיה, במקום שעתיים כדורגל, קחו ספר ושבו איתו, תקראו את הספר, תסיימו את הספר, תביאו לחבר, תמליצו לחבר, תעברו לספר הבא. עד גיל 18, עד גיל 20, עד גיל 25, פשוט תקראו מאות ספרים כדי שיהיה לכם ידע אמיתי תכלס על איך מתמודדים עם העולם, איך יוצרים לעצמכם לייפסטייל שאתם עם חופש, שאתם יכולים לעשות מה שבא לכם, מתי שבא לכם, עם מי שבא לכם, איך יוצרים את זה. וככל שתתחילו יותר מוקדם, כשיש לכם כמה שפחות מחויבות, אתם תצליחו כמה שיותר. אני זוכר את עצמי, אוקיי? גם משקיע לבגרויות וגם קורא ספרים. אני הייתי גם חוצפן בכיתה י"ב, ואגיד לכם את האמת, נמאס לי, ופשוט הייתי מגיע עם ספרים לכיתה. אז כשהמורה תנחום היה מלמד אותי היסטוריה, אני הייתי עם אוזניות וקורא ספר. אני זוכר את עצמי קורא גם את הספר, אבא שיר אבא, אני הייתי יושב, פשוט קורא את הספר הזה. כי הבנתי שמשיעור היסטוריה אני הולך לקבל הרבה. זה לא אומר שלא למדתי את ההיסטוריה, קיבלתי ציון 90 בהיסטוריה.
אבל זה אומר שעשיתי שני דברים, גם השקעתי בבגרות כדי לקבל תעודה, וגם השקעתי במוח שלי ובכלים שהבנתי שאני צריך כדי לא לחיות כמו האנשים שראיתי סביבי, שהם לא הבנתי איך הם חיים ככה, אוקיי? אם זה דוד שלך, אבא שלך, אמא שלך, חברים שלך, אנשים של המשפחה, עובדים קשה 180 שעות בחודש, קוראים את התחת, בקושי עושים כסף. כשאני ראיתי זה, אני אמרתי, זה סיוט, אני לא רציתי את זה. אז גם מגיל מאוד קטן, אהבתי על דברים ורציתי ללמוד, אוקיי? אז היום אחרי 11 שנה, אולי אפילו 12 שנה, של למידה וקריאה ויישום ומעשי ודברים לעשות, היום אני יכול להגיד לכם שזה השתלם. כל ההשקעה שלי כשהייתי צעיר, כל ההשקעה שלי שלמדתי, שחקרתי את הנושא, השתלמה, וזה השתלם גם לכם. אז כן, תשקיעו בבגרויות, כן, תשקיעו בלימודים שלכם, ובו זמנית תקריבו שעתיים של איזה משחק או יציאה עם החברים בשביל המוח שלכם, לפתח אותו כמו שצריך, ועל הדרך תעיפו את הטלוויזיה מהמרפסת כדי שלא יאכילו אתכם בשטויות ובפחדים ובמיתוסים. מי שעדיין לא קרא את הפוסט, המילים החשובות ביותר שאתה תקרא בכל ימי חייך, אני אשים לך לינק מידר על הסרטון, תאמין לי שאתה רוצה לקרוא אותו, כי אלה יהיו המילים הכי חשובות שתקרא בכל ימי חייך, אני מבטיח לך את זה. נהייתי חיים כהן, יום בוס.